שלום משה פרלין. שלום יניב. ראש מפלגת זהות. הסיבה שאנחנו פה מראיינים אותך זה שאנחנו כבית ספר לשוק ההון, נדל"ן, יזמות, מתעסקים בכל עולמות הכלכלה, פיננסים, דיור וכדומה, דברים שהם מאוד בוערים לך. אני גם קראתי את המצע שלך, את הספר שלך. יש לך אג'נדה מאוד מאוד ברורה עם פתרונות, שזה חשוב, פתרונות בכל הנושא של דיור, מיסוי, כלכלה חופשית, נדבר על כל הדברים האלה. אז אנחנו שמחים להיות פה ותודה שאתה מארח אותנו. השאלה הראשונה שאני רוצה לכם להתחיל איתה זה על משהו שהוא מאוד בוער גם ללקוחות שלנו בבית ספר לנדל"ן וגם לכל מי ששומע אותנו. כמו שידוע ואני קצת אסביר, עיריות היום מעדיפות, אני אתן לכם דוגמה אפילו, היום שנוסעים למשל באיילון, רואים מנופים, 90% מהמנופים, אפילו 95% מהמנופים, זה לא מגורים, זה משרדים. ככה שנוסעים מהאיילון, תבדקו, 95% מהמנופים זה משרדים. הסיבה זה שעיריות מעדיפות יותר לעודד בנייה של משרדים על פני מגורים, משום שהארנונה היא פי 5 ופי 10, וההוצאה היא הוצאה מאוד קטנה על משרדים. זה אחת הסיבות שגורמות לחוסר היצע או להיצע נמוך של מגורים, ואתם התייחסתם לנושא הזה, שמשם אתם רוצים להביא את הפתרון. אז בואו, אני רוצה לשמוע את דעתך, איך אנחנו מנסים לפתור בגדול, כמובן תדבר, על משבר הדיור. הנקודה הזו היא כמובן נקודה נכונה, אבל המשבר הדיור לא מתחיל שם. משבר הדיור, נאמר, בעיית היסוד להבנתנו שמקפיצה את מחירי הדיור היא שהקרקע בישראל היא קרטל. השליטה בקרקע היא שליטה ריכוזית, היא שליטה מונופוליסטית לחלוטין של המדינה באמצעות המנהל. למה 98% לערך? 93% למיטב זיכרוני. סדר גודל, למעלה מ-90% מקרקעות, מן הקרקע לבנייה בישראל, שייכות למנהל, זאת אומרת למדינה, ומנוהלות כקרטל לכל דבר ועניין. כלומר, משוחררות לבנייה ביד קפוצה, בצורה ריכוזית לחלוטין, לא בצורה של שוק חופשי, מה שמקפיץ את מחירי הקרקע הרבה מעבר לערכם הכלכלי האמיתי. הדבר הזה אין לו אח ורע במדינות חופשיות. אחוז כזה גבוה של אחיזה של המדינה בקרקע אין לה אח ורע במדינות החופשיות. מה אתם מציעים? לגרום להם לשחרר יותר קרקעות? אנחנו רוצים להגיע למצב שמשחרר את הקרקעות במחירי היצף, במכרזי היצף, קודם כל לאזרחי המדינה, זאת אומרת, בצורה שקודם כל נותנת יתרון לאזרח הקטן, להגיע למצב שהקרקעות מנוהלות כשוק חופשי לכל דבר, ועלויות הקרקע מתאזנות באמצעות אותה יד נעלמה, כן? ומגיעות למחירם האמיתי. היום עלות הקרקע בכל דירה היא סדר גודל של 50% ויותר. זה מעל ומעבר למה שצריך. רק נבין, מדינות שפרצו פריצה כלכלית בתחילת המאה ה-20, בסוף המאה ה-19, עשו זאת באמצעות חלוקת קרקעות חופשית. קח קרקע, תאבד אותה, תחזיק אותה, והיא שלך. הפתרון ידוע, השאלה איך. גם משה כחלון, עוד שהיה בכולנו, כל הזמן דיבר, שזה יהיה הפתרון שלו להוריד את מחירי הדיור. השאלה איך תעשה את זה? אמרתי, מכרזים גלויים, גדולים, שקופים, שמעבירים עט-עט את הקרקע לידיים פרטיות, לא בהכרח בהקשר של בנייה ברגע זה, אלא מי שרוצה יבוא, יגיש הצעת מחיר ויקח. קודם כל לאזרחים. רק אחר כך, מה אפשר לעשות את זה באופן שבאמת נותן את היתרון לאזרח הקטן ולאזרחים בפריפריה ובכל מקום אחר, אבל להעביר את הקרקע לאזרחים, בסופו של דבר, כך לנו אולי דיבר על כך, אבל זה המון, שזה אחת הדרכים שלא עובדת מחיר הדיור. אבל הדבר הזה הרי לא בוצע, מה שבוצע זה משהו אחר לחלוטין. דווקא הריכוזיות גדלה בתקופתו של כחלון. נדבר על הנושא של האג'נדה הברורה שלך על כלכלה חופשית, נדבר הרבה על הריכוזיות. הוא פשוט עשה את ההפך, הוא הלך לכיוונים של הגרלות ושל יד מחיר למשתכן. זאת אומרת, התערבות כמעט הייתי אומר קומוניסטית בשוק הדיור, דיכוי השוק החופשי, הפיכת הקבלנים, כן, יצרני הדיור, לסוג של אויבי העם, מין מדיניות רובין הודית כזאת, כן? שחשבה שהיא מסוגלת בצורה, מה שבעצם כחלון עשה, שהוא הבריח
כסף ישראלי טוב שביקש להשקיע בתחום הדיון, הדיור, לקנות דירות ולהשכיר אותם. הבריח אותו היום כסף ישראלי טוב משקיע בדיור של הפולנים בוורשה ושל הגרמנים בברלין והפורטוגלים והאמריקאים. מאוד פופולרי, רואים את זה בכל האתרים. כן, אז מה שקורה הוא שמכיוון שגם ההשקעה בדיור דוקעה, מי שיש לו דירה שלישית הופך להיות סוג של, אני יודע מה, אויב העם, כן? גם היצרנים של הדירות, הקבלנים, דוקעו. השוק הפך להיות שוק מדוכה, שוק בשפל. זה מוביל אותי לשאלה הבאה. רק תרשי להשלים. אנשים לא מבינים, אבל מה שעוד יותר חמור מן העובדה שמחירי הדיור טיפסו ב-14-15% בתקופתו של כחלון, מה שחמור עוד יותר הוא שכמות התחלות הבנייה פחתה, אבל האישה הישראלית ברוך השם ממשיכה ללדת, כן? מה שמבטיח את גידולו של הפער בין הביקוש להיצע בתחום הדיור, זאת אומרת המחירים רק יעלו, רק יעלו. התחלות הבנייה נושא חשוב. אני כאחד שמשקיע בנדלן, אני מסתכל רק על התחלות בנייה. כי התחלות הבנייה של היום זה מחירי הנדלן בעוד שנתיים ושלוש. כן. התחלות הבנייה לא עולות, אז מחירי הנדלן בעוד שנתיים, שלוש, ארבע. רק יעלו. אני לא רואה אותם יורדים. ברור. זה מוביל אותי לשאלה הבאה. אנחנו במכללה מתעסקים בשוק ההון, בנדלן וביזמות עסקית. מבחינתי בן אדם שפותח עסק, גם חברה של שניים ושלושה עובדים, הוא סוג של יזם. זה לבוא, לזכור משרד, אף אחד לא מבטיח לך הכנסה. החיים ממש ממש לא קלים ליזמים. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, בשנת 2018 נסגרו מעל 44,500 עסקים קטנים. זה שנת השיא בסגירתם של עסקים קטנים בישראל. זה נתון מאוד מאוד כואב, הוא נתון מאוד כואב כפול, גם ליזמים, וגם אסור לשכוח שהמעסיקים הגדולים, זה לא טבע עם אלפי עובדים שלהם, זה עסקים קטנים. והוא שמעסיק שניים, והוא שמעסיק שלושה, והוא שמעסיק חמישה עובדים. איך תפתור את העניין הזה? איך תקל על היזמים? קודם כל אני רוצה רק להעצים את השאלה שלך. צריך להבין, אם ב-2018 נסגרו 44,500 עסקים קטנים, ורוב העסקים הקטנים בישראל נסגרים בשנתם הראשונה, משום שבישראל, במדד קלות תעשיית העסקים, אנחנו נמצאים במקום ה-50 פחות או יותר, אחרי רואנדה, שנבין, נורווגיה הסוציאליסטית היא במקום השלישי. כלומר, כמות הרגולציה וכמות הקשיים וכמות המיסוי המטורלל והבירוקרטיה המטורפת שמושטת על מי שמעז לנסות ליזום ולהקים עסק בארץ הזאת, חונקת אותו, מקלפת לו את האור. תכף נבין גם לאן הכסף הזה הולך, למה זה נדרש להיות כך. תן אבל... לי דוגמה אחת פרקטית, מה היית עושה מחר בבוקר בכדי להקל על העסקים. דוגמה. אז נותן להם פרק זמן, תן להם גרייס, שנתיים, שלוש ראשונות ללא מס. דוגמה. Okay. למה הוא צריך לשלם עבור שלט בכניסה לחנות? מס שלטים. מה זה הדבר הזה? אתה משלם עבור האוויר? מה זה הקשקוש הזה? מסעדות בכלל, אומר לי כאן הבחור שפתח מסעדה קטן, זה ששם לי ביצה קשה בתוך הבגט בצהריים. אומר לי, שילנתי כמעט 400 אלף שקל בשביל הזכות להתחיל בכלל עסק. עד שהתחלתי, זה מה שזה עלה לי. מטורף. בחור צעיר, השתחרר מהצבא. תן להם, שחרר להם. עכשיו צריך להבין. עם 44,500 עסקים נסגרו ב-2018, עסק קטן מוגדר בין 5 ל-20 עובדים, אוקיי? גם אם נלך על ה... זאת אומרת, אנחנו מדברים על סדר גודל של 250,000 ישראלים שפוטרו ב-2018, ואף אחד לא שמע עליהם. אבל במה כחלון מתהדר? בכמה גרושים יותר בשכר מינימום. אבל מה מועיל לך שכר מינימום אם פוטרת עם העסק שבו קיבלת את הפרנסה שלך כבר לא קיים? כלומר, מצד אחד הלכת והעלית את מחירי הדיור כדי לספוג ממי, ממחוסרי הדיור, את אותו מס למעשה. תכף נדבר אולי איך אתה עושה את זה, דרך הקפצת מחירי הדיור, דרך מס ייעודי לדירות, כמו כל מיסי מס השבח, מיסי המקרקעין למיניהם, זה מיסים שמושתים על מי? על מחוסרי הדיור, על אוכלוסייה שאין לה בית, הכי מסכנה. תוסיף לזה שיש לך רגולציה מטורפת ומיסי מגן ותקינה לא רלוונטית של מכון התקנים. בקיצור, אין לך יבוא חופשי של מוצרי מזון ושל מוצרים בסיסיים. כלומר, אין תחרות חופשית. מי שנהנה זה כמובן הקרטלים הגדולים בישראל, חברות המזון הגדולות. מי שמשלם את המחיר זה שוב האוכלוסייה הכי חלשה, שהיא זו שכתוצאה מכך שחנקת את השוק, יצרת שוק מוגן וריכוזי, בדיוק בתחומים
שבהם האוכלוסיות החלשות הכי נזקקות, זה גג לראשם, ועניין המזון, שהוא ההוצאה העיקרית של מחוסרי האמצעים של האוכלוסיות החלשות. כלומר, המדיניות הסוציאליסטית כביכול, זו שבאה להקל עם האוכלוסיות החלשות, עושה בדיוק את ההפך. שוק חופשי הוא שוק שמעודד את היזמות, הוא מעודד את הביקוש לתעסוקה, העסקים הקטנים גדלים, הם מעסיקים יותר, הם צריכים יותר עובדים. ברגע שנוצר צורך בידיים עובדות, המשכורות עולות, כי גם המשכורות היא עניין של ביקוש והיצע. אני רק יכול להגיד לך, הלוואי ותצליח, כי הנושא של יזמות הוא בוער לנו, ואם אפשר להקל עליהם, אנחנו הכי נשמח. אני רוצה... לא צריך להקל עליהם, צריך להפסיק להפריע להם. הקהל שמצביע בך, כמו שאני רואה אותו, הוא הרבה קהל צעיר. קהל שנכנס לשוק הפנסיה, התחיל לחסוך בעולם הפנסיוני בשנתיים, בחמש, בעשר שנים האחרונות. אני רוצה פה להסביר לצופים קצת על הנושא של מה שנקרא, קוראים לזה פצצת הפנסיה. יש שתי בעיות עיקריות שלא הולכות לזוז לשום מקום בנושא הפנסיה. הבעיה הראשונה זה תוחלת החיים. תוחלת החיים הולכת ועולה. בעיה בריאה. בעיה בריאה, אבל בפנסיה היא בעיה רעה. כן. זה אומר שאנשים שנכנסים היום לשוק הפנסיה, גילאי 25, גילאי 30, שיצאו לפנסיה בעוד 30-40 שנה, הולכים להיות עניים. כשאני אומר עניים, זה לא עניים לאוכל, אבל אם פעם חשבנו או רצינו בימי הפנסיה התקציבית, שהפנסיה תהיה 70% מהשכר של אותו בן אדם לפני שהוא יצא לפנסיה, היום מדברים, וזה גם יכול להיות יותר גרוע, על 25-30%. כלומר, בן אדם שהרוויח 10,000 שקל ברגע שמפסיק לעבוד, כי זהו, יצא לפנסיה, חסר כל החיים, הולך להסתכר כ-3,000 שקל. מבחינתי זה להיות עני. אז זו בעיה ראשונה, תוחלת החיים. הבעיה השנייה זה הריבית. אנחנו כבר עשור חיים בעולם של ריבית נמוכה. רק בחודש האחרון הנגיד האמריקאי הוריד את הריבית. לכן גם אם לנגיד שלנו בארץ היה איזשהו חלום מסוים להעלות את הריבית, זה כנראה לא יקרה. אז אם אנחנו מכניסים את העשור, וזה הולך להמשיך של ריבית נמוכה, בנוסף לזה אנחנו לוקחים את תוחלת החיים, אנחנו מבינים שהדור, הקהל שלך, הקהל הצעיר, הולך להיות בבעיה מאוד מאוד גדולה, כמו שאמרתי, אני, כמו שאני קורא לזה, שיצא לפנסיה. עכשיו, מה אני רוצה לשאול אותך? את תוחלת החיים לא נשמת. על עניין הריבית, לא אני ולא אתה יכולים להשפיע. מה שאנחנו כן יכולים להשפיע, ואתה מדבר על זה הרבה, זה שאנשים ילמדו מה זה חיסכון, מה זה צרכנות נכונה, מה זה אפיקי השקעה נכונים, איך להתחיל לחסוך נכון, בצורה חכמה, בצורה סולידית, כבר בגיל צעיר, אולי דיור, אולי, כמו שאמרת, נדל"ן, לעזור למשקיעים, אולי כל הכלים של שוק ההון, כמו גמל להשקעה, שזה כלי מדהים, שזה שהם יגרום להם לא להיות תלויים רק בפנסיה. בוא נדבר על זה, על הנושא של חינוך פיננסי. קודם כל, אין ספק ש... טוב, פה אנחנו כבר מגיעים למערכת החינוך, שגם בה יש הרבה לזהות מה לומר, עם שיטת השוברים וכדומה, אבל אין ספק שהיום תלמיד יוצא, מסיים בגרות, מתגייס לצבא, בלי ידע פיננסי, כלכלי, בסיסי, באיך לנהל משק בית, באיך לנהל תקציב משפחה. עזוב תקציב עסק, עזוב מאזן עסקי. אני מדבר על מודעות של כלים, כלים בסיסיים להבנה של איך אדם אמור להתנהל כלכלית. תלמיד לא מקבל. אתה צריך להתחיל להסביר את זה לתלמידי א', ב', ג'. כבר מהגיל הזה היית? בוודאי, בוודאי. הבן אדם הוא יחידה כלכלית. אז כמובן שבילדים קטנים צריכים ללמוד את זה במושגים של ילדים צעירים. אבל זה שבכלל מערכת החינוך לא נותנת לאזרח את הכלים להבין מה זה בכלל מע"מ, מה זה מס הכנסה, מה זה ריבית, מה זה מאזן, מה זה התנהלות תקציב, מה זה תקציב, איך מארגנים. אני קיבלתי מתנה ליום הולדת 100 שקלים. אני רוצה זה, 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 איך אני מחלק את המאה השקעה, איך אני, מה צפי הכנסות, צפי עוצ... מושגים כלכליים בסיסיים, ואני אומר לך, יניב, אם הדבר הזה היה קיים, היית גם רואה הרבה יותר יזמות. נכון, נכון. כי הרי מי יוזם? אני יכול להגיד לך שבארצות הברית, כמות משקי הבית שמנהלים את ההשקעות שלהם, את החיסכון שלהם, את אפיקי ההשקעה שלהם, הוא הרבה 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 יותר גדול מישראל. כי האזרח הישראלי רגיל שמישהו מנהל לו את זה. עכשיו אני עובר לנושא של החיסכון. היום המצב הוא שאתה חייב, המעסיק וגם אתה חייב להפריש
לקרנות הפנסיה. כלומר, המדינה אומרת לך, לא רק ש... זה שהמדינה מחייבת אותך להפריש, זה לכאורה בסדר. אבל זה שהיא אומרת לך איך להפריש ואצל מי לחסוך, זה כבר לא בסדר. יש באמת מה שנקרא הר הכסף, בטח אתה מכיר את המושג הזה. יש פה כספים מטורפים. הר הכסף, פשוטו כמשמעו, פשוט משום שעל פי חוק, אנחנו חייבים להפריש דווקא באפיקים מסוימים. מדוע שלא תהיה פתוחה בפני האזרח הישראלי האפשרות להשקיע גם באפיקי השקעה בחו"ל? למה רק אצל המוסד? אתה מדבר באופן עצמאי שהוא ילך והוא יבחר? חברות שיציעו השקעות וכו', יראו תוצאות, ישכנעו, כן, במקום שכל הכסף יתרכז, שוב, יצרת כאן מונופול, כדוגמת המנהל שדיברנו עליו קודם לכן, מצד אחד ישלמו לך ביד קמוצה, מצד שני נוצר כאן הר כסף באמת מטורף. גם בשוק הפנסיוני גם השוק הפנסיוני צריך להיות שוק חופשי, והשילוב של השניים, גם של חינוך כלכלי וגם של שוק חופשי, הוא הפתרון לבעיה שאמרת. אז כמו שהצופים שלנו יודעים, ב-2008-2009 מחזורי המסחר בבורסה הישראלית היו מעל 2 מיליארד שקלים. היו גם פיקים של 2.5 מיליארד שקלים. בשנים האחרונות הם נחתכו כמעט בחצי, מיליארד, מיליארד וקצת. עכשיו, אחד הפתרונות, כמו שאני חושב, בשביל להחזיר את מחזורי המסחר לבורסה הישראלית, כי מה זה מחזורי המסחר בבורסה הישראלית? זה הבעת אמון בכלכלה הישראלית. נכון. זה לא רק לסוחרים, זה הורדת המיסוי. המס רווחי הון בארץ הוא מאוד מאוד גבוה. מה דעתך על הנושא? טוב, קודם כל, המס צריך לרדת בכל התחומים. הזכרת מס חברות, שזה אולי המס הראשון שנכון וראוי להתחיל להוריד אותו. זהות חותרת והיא לא מסתירה את זה, זה לא דבר שאפשר לעשות באופן מיידי, זה כמובן צריך לייצר תהליך הדרגתי שמוביל לשם. אנחנו משוכנעים ששיטת המס השטוח דווקא, היא החזון שאליו צריך לשאוף. שוב, קצת על המס השטוח. תראי להגיע תוך 5-10 שנים למצב, אולי אפילו קצת יותר, אבל לשאוף למצב, כי אתה לא יכול מיד לבטל את כל מדרגות המס, אתה ברור שאתה יכול לדברים בצורה הדרגתית, אבל להגיע למצב שכולם משלמים את אותו אחוז מס, מי הקטן ביותר ועד הגדול ביותר, בצורה פשוטה ביותר, בצורה הוגנת. אתה מדבר הרבה על ככל שאתה מצליח יותר ומסתכל יותר, אתה דווקא במרכאות נפגע ממדרגות מס גבוהות יותר. זה הנקודה. כן, ברגע שהשוק הוא חופשי, והעסקים הקטנים מתחילים לפרוח, ועשיר כעני משלמים, בוא נגיד, 15% מס, 17% מס, משהו הגיוני, לא מעבר לו. וכל אחד יודע שמכל הכנסה שלו זה מה שהוא משלם וזהו זה. אז אנשים ישלמו. אז הכלכלה, כן, הגלגלים ינו, ובסופו של דבר ההכנסה מתלג הרבה יותר גדול תהיה אותה הכנסה. המנגנונים לצורך הגבייה יהיו הרבה יותר פשוטים. לא לשלם מס יהיה דבר לא לגיטימי בחברה הישראלית, כי זה יהיה הוגן ופשוט. מי שלא ישלם יענש קשות, אבל כולם ישלמו, ואפשר יהיה פשוט באמת לשחרר ולתת לאותה יד נעלמה שכשנושאים ונותנים באמונה מייצרת שפע לפרוח. טוב, ככל אנחנו סיימנו, אבל ככל שדיברתי איתך יותר, האג'נדה הכלכלית שלך, שהיא מאוד מובהקת, אתה מדבר עליה במצע, יש דברים מאוד מאוד ברורים, וגם בספר שלך על הנושא הכלכלי, המיסוי, הפתרון לדיוק שאתה מדבר על זה הרבה, לי זה הרבה יותר ברור, אני בטוח גם לכל הצופים שלנו. אני רוצה לומר, לחזור ולהדגיש משפט אחרון, העשירון התחתון במדינות בעלות השוק החופשי, הקפיטליסטיות ביותר, עשיר, נשאר לו ביד פי 10 מהעשירון התחתון, כלומר אנשים עניים ביותר, במדינות הסוציאליסטיות ביותר. ומי שלא אוהב נתונים ומחקרים, ותמיד מביא מחקרים שכנגד וכו', די לו שיביט ברגלי השוקי תבל. לאן הן צועדות? מן המדינות בעלות השוק החופשי למדינות הריכוזיות או להפך? כל גלי ההגירה העולמיים תמיד הולכות מהמדינות הריכוזיות אל המדינות החופשיות. וראינו את זה כאן, מדינת ישראל היא מדינה קולטת עלייה, היא מדינה שבנויה על גלי הגירה. בגדול הגיעו לכאן, במאה ה-20, 4 גלי הגירה גדולים,
שבנו את מדינת ישראל. אני לא מדבר על, על העליות האידיאולוגיות, העלייה הראשונה וכו'. העליות הגדולות, שהן עיקר האוכלוסייה בישראל, הן תוצאה של גלי הגירה הללו. וישנו עוד גל הגירה שלילי ממדינת ישראל. בואו נדבר על גלי הגירה הללו בהקשר הכלכלי, ברשותך לרגע. שנות ה-30 הגיע לכאן גל הגירה מגרמניה, מן המשטר הנאצי, ברח ממשטר היום ונורא, משטר ריכוזי. הם אלו שהיקים בנו, הגיעו לתל אביב בשנות ה-30, בנו את התעשייה הזעירה, בעצם יצקו את היסודות לכלכלה הישראלית. כלומר, ממשטר ריכוזי למדינת ישראל. שנות ה-50, גלי הגירה מצפון אפריקה, מדינות ערב, שוב, כלכלה ריכוזית, כלכלה בוודאי לא קפיטליסטית, ברחו הנה. שנות ה-70 וה-90, שוב, באים גלי הגירה ממדינות קומוניסטיות, סוציאליסטיות, ריכוזיות, אל מדינת ישראל שבה השוק יותר חופשי. האם שמעת על גלי הגירה דומים שהגיעו מן המערב לישראל, מארצות הברית, מאוסטרליה, ממערב אירופה, אנגליה? כמובן שלא. גלי הגירה הגדולים תמיד באו ממדינות יותר ריכוזיות, שבהשוואה להם מדינת ישראל עוד הייתה במצב יותר טוב. ולעומת זאת, כמיליון ישראלים, מדברים על כמיליון ישראלים שהגרו ב-70 שנותיה של המדינה, 72 שנותיה של המדינה, למיאמי, קליפורניה וכדומה, כן. למה הם עברו לשם? למה ישראלים שנולדו כאן הגרו לאמריקה? מה הם קיבלו שם? סל קליטה? מה הם קיבלו שם? שכר מינימום? מה הם קיבלו שם? את ניסן קורן שייתן להם איזושהי הפגנה? מה הם קיבלו שם? הם קיבלו שם שוק חופשי שמכבד את רצונם לעבוד קשה, ליזום, ושהכסף יישאר בכיסם, ושהם יוכלו לא רק לחיות במקומם ולשרוד, אלא גם לחיות ולהתפתח ולראות איזשהו עתיד, לקנות דירה, לקנות במחיר סביר את מוצרי המזון שלהם וכדומה. בסופו של דבר, שוק חופשי זו ציונות. כי שוק חופשי מביא לכאן את היהודים, ושוק ריכוזי מבריח אותם מכאן.